ברוכים הבאים לסרטון מספר 10, סולמות מז'ורים ומינורים. ננגן את שני הסולמות שרשומים כאן, סולם א' וסולם ב'. תחשבו מה דומה ומה שונה מה אתם שומעים. בהמשך נחזור לזה. אז מה זה סולם? סולם זה קבוצת צלילים, קבוצה של צלילים שמסודרים במרווחים קבועים. המרווחים האלה קובעים את האופי של הסולם. סולם מז'ורי יש לו אופי מסוים, סולם מינורי יש לו אופי מסוים, ויש עוד כל מיני סולמות נוספים בעולם, שגם לכל אחד מהם יש את האופי שלו, את הסאונד שלו, את האווירה שהוא מייצר, ואת המוזיקה שהוא אופייני לה. אז שני הסולמות העיקריים שאנחנו נדבר עליהם רוב הזמן בשיעורים האלה, סולמות מז'ורים, סולמות מינורים, הם הסולמות העיקריים בתרבות המערבית מאז המאה ה-16. כמה מאות שנים טובות. יש עוד מוזיקה בסולמות אחרים, אבל עדיין במוזיקה שאנחנו מכירים, אלה רוב מה שתמצאו זה שימוש בסולמות מז'ורים ומינורים. יש הרבה יוצאי דופן, ממש לא רק, אבל זה הרוב. סולמות מז'ורים ומינורים מסודרים כרצף של שבעה צלילים שונים, ויש בין הצלילים האלה סקונדות גדולות וקטנות, שזה אומר גדולות רווח של טון, קטנות רווח של חצי טון, ויש גם סקונדה מוגדלת באחד המקרים, סקונדה של טון וחצי. סולם מז'ורי מכיל את כל שמות התווים לפי הסדר. נגיד בסולם א', יש מי דו, עד דו, דו רם איפה סולה סי דו, כל השמות שיכולים להיות. הדבר נכון גם לסולם ב', הוא מתחיל בצל מי במול, אחריו יש פה, סול, לה במול, סי במול, דו, רה, מי במול, לא משנה במולים והדיאזים, בכל אחד מהסולמות יש את כל השמות, והציל הראשון נופיע גם למעלה בסוף. שימו לב, אני אסמן את זה, שימו לב, הנה דו, והנה דו עוד פעם. הנה הציל הראשון מי במול, והנה הציל הראשון מי במול, הופיע פעמיים. ושימו לב שאני לא אקרא לציל הזה סול דיאז, מכיוון שכבר יש לי סול. כמו שאמרתי, סולם מכיל את כל הצלילים. לא נדלג על שום ציל, סולם מז'ורי או מינורי. וכאן זה רשום. לא נקרא לצליל 4, סול דיאז, כי כבר יש לנו סול. בזבזנו את סול. עכשיו, בואו נראה אותו בצורה יותר מפורטת, את סולם דו מז'ור. שימו לב למרווחים. בין דו לרה, יש קליט שחור באמצע, אז זה טון. בין רה למי, קליט שחור. סולם דו מז'ור הוא רק הקלידים הלבנים. בין מי לפה, חסר קליט שחור כאן, לכן יש רק חצי. אז יש לנו בינתיים טון, טון, חצי. טון טון חצי, בין פה לסול עוד טון כאן, בין סול ללה עוד טון, לה לסי עוד טון, ואז עוד פעם חצי בין סי לדו, איפה שאין לנו קליט שחור, אין קליט שחור בין סי לדו, ולכן המבנה כאן שעוד נחזור עליו הוא טון טון חצי, טון טון טון, חצי. אפשר לחשוב על זה כקבוצה של 2.5, 2.5 טונים, 3.5 טונים. ננסה להקפיד על העברית. עכשיו נדבר על כמה דברים חשובים. כל הסולמות המז'ורים בנויים מהנוסחה הזאת של המרווחים, הסדר הזה. טון, טון, חצי, טון, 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 חצי. לא משנה מאיפה אני אקח את הרעיון הזה של טון, טון, חצי. טון, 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 חצי, אני אקבל סולם מז'ורי כלשהו. נתחיל מפאדיאז, טון, טון, חצי, טון, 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 חצי. שימו לב, זה נשמע דומה. ממקום אחר, מ-C, טון, טון, חצי, טון, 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 חצי. זאת הדרך למנות סולם מז'ורי, בלי שום בעיה מכל צליל. נסו את זה, תפתחו פסנתר אמיתי או בטלפון, ונסו את זה. הסולם